החפם המאבק של החמאס במחאה האזרחית בעזה, מנגנוני הביטחון של חמאס עצרו ביומה האחרונה לפחות 80 מפגינים פלסטינים המזוהים עם הפתח. זאת בתגובה למחאה האזרחית נגד יוקר המחיה. במקביל, שליחיו של הנשיא מצרים לרצועת עזה זעמו על הירי לעבר גוש דן והעבירו. אם ישראל תצא למבצע צבאי, לא נפעל לבלום אותה. שלום לפרופסור עוזי רבי, ידיד המחלקה או בשמו יא רבי, וצבי מזל לשעבר שגריר ישראל במצרים. כן, רק נגיד שפרופסור רבי מראש מרכז משה דיין ללימודי המזרח התיכון. שלום. כמה זה רציני, פרופסור רבי? מה, מחאה? כן. תראה, לאנשים בעצם... חוקר במרכז הירושלים מיני ציבור ומדינה, צריך לומר את זה. חשוב, חשוב. חשוב. זה כתוב בסטייפים. כמה זה רציני? תראה, קודם כל נקעה נפשם של רבים בעזה ממה שקורה כאן. תראה, אנחנו רואים את הדברים האלה בגדול באיראן, קצת בטורקיה. שלטון מהסוג הזה שבא עם איזושהי מדיניות קרטנית, מאוד אכזרי, עם איזה ארומה דתית, בסוף מתברר שהוא לא יודע לנהל חברה ומדינה, מנהל את עזה בצורה מפיוזית, ומותיר כאן הרבה מאוד כיסים של חוסר שביעות רצון, של נרגנות, של רעב, של פשע, של זנות. אלה דברים שלא ראינו אותם בהיקפים כאלה בעזה, ולכן אין צל של ספק, יש פה כיסי התנגדות שהפתח מבחוץ, מנסה עוד ללבות את האש. הסכנה לשלטון החמאס? זה אני לא הייתי אומר, ואני אגיד גם למה. זה בדיוק אותו סיפור כמו שיש לנו באיראן, אבל בגדול. כאן יש לך חבורה שמה שמעניין אותה זה המשך השרידות השלטונית שלה. ראינו בכמה וכמה פעמים איך העם, הציבור, הוא בעצם שווה כקליפת השום כשאנחנו מגיעים למדיניות הישרדות. ולכן, החמאס אמנם מוריד שוטרים אזרחיים לרחוב, אבל הוא עוד לא הוריד את נשק יום הדין, שזה קלגסי הזרוע הצבאית. ספינה בחוסר נוחות, אני רוצה לשאול אותך שאלה פרובוקטיבית. לא, תשמע. המצרי, שנייה, המצרי. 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 רואה בים סוף את נתניהו ואת אחד מבנהיגי חמאס הולכים לתבוע. את מי הוא מציל? אף אחד. את נתניהו. את נתניהו. למה? כיוון שנתניהו עוזר לו, כיוון שישראל בצד של מצרים. וישראל לא תתקיף בעולם את מצרים, ואת זה מצרים יודעת, כן? עכשיו אנחנו יודעים ששיתוף הפעולה הכלכלי, הביטחוני והמודיעיני הוא חזק מאוד. אז מצרים צריכה אותנו, זה לא, המאבק שלה בצפון סיני הוא קשה, הוא נמשך כבר כמה שנים טובות, ולמרות כל מה שהם השקיעו, הביאו 40 גדודים, הביאו, בהסכמה שלנו, הם לא מצליחים לשרש את הסיפור הזה. בעיה גדולה על מצרים. החמאס הוא משהו קטן, רק הבעיה עם חמאס שהם פלסטינים, ולא נעים למצרים יותר מדי לדפוק אותם, כי זה חלק מהבעיה הפלסטינית. על מצד שני הם הכי מוסלמים וצריך לקוט בהם. אז באמצע, הסיפור הזה הולך באמצע, זה בעיה למצרים, בעיה לכולנו, אבל עוד משהו, נקודה, אם אתה פרשה לי עוד נקודה. אתה יודע עוד הנקודה אחרי הפרסומת, חוזרים אליך צבי מזל ותגיד אותה. יאללה, פרסומות. צריכים להרוויח כסף. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו עם פרופסור עוזי רבי ועם השגריר לשעבר במצרים, צבי מזל. צבי, היית באמצע הדברים, רצית להגיד עוד נקודה לגבי מה המצרים רוצים בעזה. כן, מה המצרים או לא רוצים. לא, מה המצרים רוצים, הם רוצים שקט, זה הכל, שלא יפריעו להם, כן? אבל עזה, בסופו של דבר, אתה מסתכל מסביב, היא חלק מן אביב ערבי חדש, כוזב, שמתחיל לעלות למעלה. תסתכל מה שקורה באלג'יריה. בסודן. אז גם הפלסטינים שיושבים שם בעזה, רע להם, כפי שהסביר פרופסור רבי, ואנחנו יודעים זה היטב. אבל זה חלק מכל הסיפור הזה, כן? איש, הם לא תאמו ביניהם עם, עם סודן ועם אלג'יריה, אבל עכשיו זה מקובל כבר להתברד, והם עושים את זה במצבם רע מאוד. קחו את זה, בואו ניקח את כל זה בחשבון. נקודה אחרונה, ב-29 לחודש, בחודש זה, ימלאו 40 שנה להסכם עם מצרים. אם ההסכם הזה עמד 40 שנה, 40 שנה, סימן שהוא לא עומד להתפרק, שהוא חזק, שהוא טוב, והוא עבר מלחמות לבנון, אורזי, נכון? הוא עבר את המבצעים לחמאס, הוא עבר את האינטיפדות. את האחים המוסלמים במצרים הוא עבר. שישראל יכולה להגיע אליו במזרח התיכון. שיתוף פעולה עם מדינות, הסכמי שלום עם מצרים וירדן, אין כאן נורמליזציה מלאה. נכון, יש פה אינטרסים, וזה בהחלט... אבל אני רוצה לשאול אתכם. ארכיטקטורה הגיאופוליטית. בסופו של דבר לגבי עזה, האם ההיתכנות שעזה תהיה חלק ממצרים?
זה משהו שאפשרי, החיבור לרפיח המצרית, לפתוח את מעבר רפיח, זה משהו שבסופו של דבר יכול להיות חלק מפתרון כולל? תראה, אני רוצה להגיד לך... הסיסי, אני רוצה להזכיר רמז על זה פעם. כן, אבל מצרים נראה לי, כמו שאני מכיר את הרגישות שלהם, לכל שעל אדמה, במיוחד בסיני, בנושא הזה בסופו של דבר לא יראו את זה בעין יפה, למרות שאני באופן אישי חושב שכל הסדר עתידי לא יכול להיות במתווה של אוסלו, דהיינו מ-67 עד נהר הירדן, וצריך לחשוב באופן יצירתי. אגב כך, מלאו כאן שנה לכל, הייתי קורא לזה, ההתנהלות הקצת בעייתית של ישראל מול החמאס, ואני חושב שמה שקרה בסוף השבוע האחרון הוא פרומו מצוין למה שצריך להיות כאן אחרי הבחירות. יש לכם כאן מאפיה עזתית שתפסה את ישראל בגרוגרת, הבינה היטב איך בעצם למתוח את החבל. רגע, ואז היא נפלה. אבל הוא לא ענה לי, אבל אז היא נפלה בתוך עצמה, המאפיה. כי אתה, אנחנו כולנו אמרנו פה, תראו, ישראל מושפלת, ופתאום שמקבלים דולרים, תראה מה קורה. או יגיד מי שיגיד לך, במקום 15 מיליון דולר, תן להם 20, מתחילים שם התקדמויות, הם מתחילים להרוג אחד את השני. צריך להסביר לצופים את מה שקורה כאן. יש לישראל מדיניות קונטרוורסיאלית בנושא של החמאס. אני בדעה שכל עוד החמאס בעזה, זה משרת את האינטרס הישראלי, ואני אסביר לך למה. הפיצול מיהודה ושומרון. נכון, למה הפיצול הזה טוב? ככל שהפיצול מונצח, כל החזון של מדינה פלסטינית הולך ומתרחק. ברור. בתפיסה הזאת, דווקא מי שמאיים עליך, במרכאות או שלא במרכאות, תלוי מאיפה אתה בא, זה דווקא אבו מאזן. עכשיו, הבעיה היא שאתה עוסק עם גוף שהוא גוף מפיוזי. אם הוא מבין שאתה בעצם יכול לשבת על חבל שאפשר למתוח אותו יותר מדי, הוא ממשיך לנסות. מה שאתה צריך בעצם לעשות מיד אחרי הבחירות, זה לבוא עם מדיניות מאוד מאוד נחרצת. בין אם על ידי לחץ בינלאומי או אזורי, או בין ערבי, בין אם על ידי הכרעה צבאית. אם החמאס לא יכרע ברך ויבין את עוצמות הכוח, אז לא יהיה חמאס. הם ירו את הטילים בכוונה או לא? לדעתי אני לא קונה את העניין של טעות, אני גם לא חושב שפאג'ר כזה... צבי, אתה לא חוזר לשאלתי. אני רוצה לענות על השאלה שלו, חשוב ביותר, כדי שאנשים יביאו. היו שמועות בשנתיים שלוש האחרונות שמצרים מוכנה לתת שטח אדמה ולהצטרף להסכם השלום. העסק הזה לא יהיה. כן? המצרים כל כך חרדים לאדמתם, שזה חלק מהאישיות שלהם. לא, אולי להפך, שמצרים תהיה חלק, תיקח את רצועת עזה. רגע, לא, מעולם לא, הם התנגדו, אנחנו ניסינו לדחוף להם בכוח, בהסכם השלום את רצועת עזה, הם אמרו, לא, זה עניין שלכם, לא עניין שלנו, כן? בהתחלה אפילו הם לא הגנו על הגבול, שהתחילו להתארגן שם הארגונים הרדיקליים ב-2004, 2005, 2006, הם אמרו לנו, אתם תטפלו בזה, לא עניין שלנו, הם אכלו אותה בגדול אחר כך, כן? אבל יהיה לך ברור, הסעיף הראשון של החוקה המצרית האחרונה, וזה היה ככה בכל החוקות, מצרים מאוחדת, בלתי ניתן לפרק אותה, בשום אופן שהוא. תזכור את טאבה. מה עשו לנו בטאבה עד שכמה מטרים? לסיום. כל הנוסחה של אוסלו, שתי מדינות לשני עמים, עברה, חלפה מן העולם. בין אם זה יהיה עם פתחת רפיח, ובין אם זה יהיה עם מדבר ירדני או סעודי. איך אתה מדבר בקסה ביטחון? עברה חלפה מן העולם. מה שהיה פה לפני 25 שנה לא יכול להיות מיושם על אותו שטח. אנשים מדברים על שתי מדינות שני עמים מתוך כוח של אינרציה. מעשית אי אפשר להניח את זה על השולחן. ומה שצריך לעשות כאן, בהמשך למה שאמר כאן ינון, אני לא יודע אם זה בדיוק הפתחה או צפון סיני, אבל out of the box thinking חייב לבוא כאן. מי שבכלל רוצה, צריך ללכת. out of the box thinking זה רק ינון, תדעו לכם. צריך לצרף אותו, אני אומר לכם, אני תמיד אומר. תהיה פה פדרציה עם ירדן. אין שום אפשרות אחרת. נכון שהירדנים לא רוצים בשלב זה, אבל הם ירצו. הם ירצו, לא תראה בלה. תודה רבה, צבי מזל, השגריר לשעבר, ועוזי רבי, פרופסור, תודה רבה שבאת. תודה רבה.